מה הוא עושה? מה? עידן, עידן. גבי, מה קורה? מה אתה עושה? מה אני עושה? גבי רוצה לראות מה זה כיסא גיימינג אמיתי? יש לך כבר כיסא גיימינג, לא? לא, אחי, לא כזה. קבל, קבל. קרית לרגליים, אורות. קבל איזה אורות, תראה את האורות, אין גיימינג בלי אורות. והחשוב מכל, גבי, מסאז'. אני לא מאמין לך, אתה יודע, תראה לי את עובד. שב, שב, גבי, שב. איך המסאז? אתה מרגיש את ה... אני מרגיש את הבזבזבז. יש לך... יש לי טוב בגב. תעשה לי... יש לי... גבי? גבי. יושב ראש איגוד הכי גרועים ביקום. גבי, אתה זוכר את תומר? תומר הבן דוד שלך? כן, זה ששחקת איתו כדורגל, השפלת אותו בפומבי ובגללך הוא בוכה ולא יוצא מהחדר מאז? מה? מכבי חיפה! כן, התומר הזה. אז חברים, שימו לב כי תומר בן דוד שלי אשכרה עובר דירה. זה מאוד מאוד מרגש כי הם עוברים אחרי המון המון שנים שהם באותו בית. ואני רוצה לפרגן לבן דוד שלי, הגיימר האלוף שגבי השפיל, ובעצם לפנק אותו בעמדת גיימינג חדשה לגמרי. אני הגעתי היום למחסני חשמל כדי לבדוק שני מותגי גיימינג חדשים בשם Alien וקוברה. ואני הולך לקחת את שניהם ולבנות לתומר עמדת גיימינג מטורפת שלמה לגמרי בדירה החדשה שלו. אשכרה בונים לו עכשיו את החדר, אז הוא יבוא כבר לחדר מוכן עם עמדה מוכנה. אז חברים, אנחנו במחסני חשמל, בואו נתחיל בבלגן. נמצא לו קצת מוצרים, קצת גיימינג, נפנק אותו. וגבי, נראה לי שזה אחלה סליחה בשבילו, נכון? וואלה, כן. כן, כי אתה חייב לו סליחה. אז יאללה, בואו נתחיל. אז חברים, כמו שאמרתי, אנחנו במחסני חשמל, במתחם הגיימינג שלהם. כמו שאתם יכולים לראות, יש פה מיליון אוזניות, ויש עכברים, ומקלדות, וכיסאות, אבל אנחנו מתמקדים באליאן וקוברה. גבי בו. אז חברים יקרים, Alien וקוברה, כמו שאמרתי, זה מותגי גיימינג חדשים שאפשר למצוא במחסני חשמל גם בסניפים וגם באתר שהקישור אליו נמצא למטה. ושימו לב, זה מוצרים באמת מדהימים, במחירים נוחים ובאיכות גבוהה. גבי, בוא נעשה רגע רשימת קניות. אנחנו צריכים להביא לתומר כיסא, שולחן וציוד היקפי. נכון? זה עמדת גיימינג, כי מחשב יש לו ומסך גם יש לו. אז דבר ראשון, כיסא. יש לנו את קוברה ויש לנו גם את Alien פה מאחורה. ככה נראה קוברה. אני רואה שיש לו אחלה של תאורה. אני רואה שיש את הקרית ואת המסאז, זה מה שישבתי עליו בהתחלה. וגבי נרדם. גבי קבל, שליף, שליף. אוקיי, הקרית לרגליים ממש נוחה, אבל אני מודה שאני קצת גדול וארוך, אז הרגליים שלי כן קצת חורגות, אבל נראה לי שלמי שצעיר ממני זה יהיה מדהים. והמסאז', שימו לב, הוא חלק מהכיסא, אבל זה לא הכיסא עצמו, יש לנו פה את הקרית, שהיא זאת שרוטטת, והיא מחוברת עם USB למחשב, או למתן היד, או לכל שקע של USB. וכמובן אורות, בקיצור, כיסא של קוברה. טוב חברים, אז אחרי שיש לנו כיסא, אנחנו בשולחן. זה שולחן גיימינג של Alien, הוא נראה מעולה, יש בו המון המון ספייס, הוא מעוצב, רגליים חזקות, הוא עושה אור, יש לנו פה פתחים בשביל כל הקבלים שנוכל להעביר, יש לנו כאן מחזיק כוסות, יש לנו כאן מעמד למסך שנותן לנו גובה, נראה לי מעולה, שולחן איכותי, Alien, לקחנו. אז חברים, כיסא יש, שולחן יש, וחסר לנו הציוד ההיקפי וקבלו. יש לנו כאן בעצם קומבו שמשלים לנו את הכל, גם מקלדת, גם עכבר, גם אוזניות וגם גם פד לעכבר, כל זה על השולחן עם הכיסא. ואני חושב שאם ניקח את כל הדברים האלה, העמדת גיימינג שלנו מוכנה. אנחנו מכאן נוסעים לתומר, הולכים לדירה החדשה שלו שהוא כמובן לא נמצא שם, אנחנו נקים את הכל, ואז אשכרה כאן בסרטון נפתיע אותו, נראה את הריאקשן שלו, ואשכרה גבי, הרגענו לעמדה חדשה. בום. חברים, כמובן נגיד תודה למחסני חשמל ולקוברה ואליאן שמפרגנים לנו ככה ומפנקים את תומר בעמדה חדשה. אם אתם במקרה תרצו לבדוק, יש אותם גם במחסני חשמל וגם באתר. לכו תציצו כי יש מגוון ענק של מוצרי גיימינג. ובקיצור, בואו נלך להפתיע את תומר, חברים. Hello there. זה דוד. אתם מכירים את תומר הקטן? זה תומר הגדול. תראה את תומר לידו, תראה אותו. תראה את תומר לידו. תכפילו פי שבע, זהו. אתה מבין שעוד לא עברתם. עוד לא, אנחנו בשלבי התארגנות אחרונים, מכינים את כל העניינים. אז הבית הישן, כי... תומר בבית הישן? תומר עדיין בבית הישן, אין לו מושג שאתם פה, ואין לו מושג מה אתם מכינים לו. הבנתי, אז אנחנו מפתיעים אותו. הפתעה לחלוטין. אז בוא תראה את החדר שלו. בוא נדוד, אבל אנחנו הולכים לבנות כאילו עמדת גיימינג, ואתה צריך גם להכניס פה מיטה, מה, איך נעשה את זה? יש מקום פה למיטה, פה לעמדת גיימינג. איפה פה? פה, נראה לי קצת מבולבל, אתה לא? נראה קטן מדי, נכון? טוב, ננסה, בהצלחה. טוב חברים, יש לנו שולחן, יש לנו כיסא, ציוד היקפי, ובקיצור, הרבה הרבה עבודה, הרבה מה לבנות, אז גבי, שיהיה לנו בהצלחה. רגע, עידן, לא הבנתי. אתה לא משלם לי על לצלם. עכשיו אתה רוצה שאני ארכיב, אתה לא משלם לי להרכיב. מה הבא? אתה רוצה שאני ארוך לך סרטונים גם בחינם? לא הבנתי. אתה צודק, אתה צודק. כמה אתה רוצה לדבר? לא יודע, 100, 100 שקל. 100 שקל? כן. 200? קח כפה. סקור!
מה הבדיחה, גלי? כן, אני אומר. אני אגיד לך מה הבדיחה, תקשיב. אתה רואה את זה? כן. נכון, זה רק מאוד גימל. תראה, כאילו זה הגימל, זה ההמשך של הגימל, ואז נוסיף פה ביגבות, לא, ביבות. אז אוקיי, יש פה גימל, זה יכול להיות זה. תקשיב, זה יכול להיות גיוני. רגע, איפה את ש... תראו. כל זה דומה לעוד גימל? עכשיו בצ'אט, חברים, האם זה עוד גימל, כן או לא? אם זה עוד גימל... אם אתם אומרים כן לעוד גימל, עידן חולה לי קורבט. סבא, אז תזרמו. גם מקסימום, מביא לו כיסא קוברה. שניהם מתחילים בקוף, אז לקחתי. זאת אבל, אני בוורק אוף ספייס שלי, זה מה שנייה ספייס. אבל תקבל. זוז לי מהספייס. אבי. זוז לי מהספייס. אני לא שני זו, אתה מהספייס. אתה באופן ספייס שלי. כל הצד הזה שלי, כל הצד הזה שלך. איזה מקורי אתה? כל הצד הזה שלי, כל הצד הזה שלך. וואו, זה קורי כפול שתיים. די, גבי! אהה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 ה טוב, חברים, עדכון מהשטח. מסתבר שהשתי גימלים שחשבתי הם ממש לא גימלים. אני לא יודע אם תבינו את זה אפילו שזה הגימל שהתכוונתי אליו, כי בואו, זה לא נראה כמו גימל. עכשיו זה דומה בעצם קצת לצדיק, תסתכלו. די, די, חפרת. טוב, טוב. טוב, חברים, פרצת דרך, מוכנים? חברים, בוא נעשה רגע סדר, כמובן שהקטע נראה לכם את הכיסא כמו שצריך, אבל בעיקרון הוא עושה אורות, הוא מתכוונן ממש ממש אחלה, הוא יכול לעלות למעלה, הוא יכול לעלות למטה. טוב, גבי תציג עזרה. אני אתן לך עוד שנות, גבי תציג עזרה. טוב, ביי. לאחר כמה דקות. עברת לי עם קולה, עברת לי עם זה. זה לא עובדים לשלושים, אה? זה בורטוי, אה? לא יודעת, אף פעם לא הבנתי אותו. מה, מה אתה מספר ככה, זה פלייס? אני תותח על, אני אשים את המשימה. מה, מה חדש ככה? אני אשים את המשימה וכל כך תראו. חברים יקרים, יש לנו את השולחן, תראו איזה יופי, קאפ הולדר, יש לנו את הדבר הזה, יש לי מושג מה זה, יש לנו פה מחזיק אוזניות, כמובן שגם הכיסא הולך לעשות אור, הכל צריך לחבר, אנחנו גם צריכים עכשיו לשים את הסטאפ, מה שנקרא, את הציוד הכפי, אז גבי, העבודה הקשה עשינו, אבל... מה? התקלף. באמת סתום. התקלף. גבי, תעשי את זה כבר, מה זה, טבעת נישואין? עידן. מה? אנחנו ביחד הרבה זמן, אנחנו מלווים אחד את השני המון המון זמן. אתה יודע, פתחת ערוץ, אני פתחתי ערוץ, עקבנו הרכב ביחד. אני חושב שזה הזמן לקחת את זה לשלב הבא בעצם. עידן, את נסיים להרכיב את עמדת הגיימינג הזאת איתי? גבי, אתה רציני? אני חד משמעית רציני, לעולם לא הייתי רציני יותר. אני לא מאמין. ברור. ברור, גבי. אני לא מאמין, איפה אני אור? הוא יהיה השושבין. החותן. וואו. אמא, אבא, הכל. הרב. וואי, צריך להתחיל לתכנן. אבל קודם בוא נסיים את השורה. חברים, מזל טוב לי ולגבי גבות. עשינו את זה, עשינו את זה. אל תיגע בי. גבי, אל תיגע. אחי, יש פה חדר, מה נסגר? מה קורה פה? זה לא היה פה. נכון. זה לא היה פה. נכון, נכון. אתה יודע מה הכי חשוב? מה? אתה רואה את זה? זה? זה לא היה פה. מה? איך אתה יודע שזה? אתה יודע איך אני יודע את זה? אתה רואה את החור הזה? איזה חור? כן. אתה רואה את החור הזה? כן. אני פעם קודמת פותחתי את הידיים יותר מדי חזק, ועשיתי את החור הזה שלא ראית. אבל עכשיו אני יכול לעשות את זה כמה שאני רוצה. אתה רואה? אין חור. אין אופציה. זה לא היה פה, זה לא היה פה. אין יותר אופציה לדפוק את הדלת. גבי, אתה עשית חור בקיר? טוב, אז חברים, עכשיו שראינו שיש פה אשכרה חדר גמור, אנחנו רק צריכים לסיים את עמדת גיימינג ולהפתיע. תומר! רגע, עידן, עידן, אם הצופים יודעים שהלכנו וחזרנו, אז למה באנו עם אותה חולצה? אני לא באתי עם אותה חולצה. מה? אחי, אני הוצאתי את זה מהכביסה המלוכלכת שלי! מה? למה שאתה עושה את זה? כי אתה ביקשת ממני! המשכיות, קונטיניויטי, אתה אמרת לי את זה! אבל יופי, אני לא
לא ידעתי שהחדר גמור ושהם סיימו אותו, אז כאילו לא יצא לפועל בסוף, נו, מה אני אעשה? אתה לא מקצוען, אין לי כוח, תעזוב אותי. לא, גבי, גבי. המשקפיים שלי נפלו, אין לי כוח. גבי, מה אתה? אתה תיקח את זה לליקוי יבש, אני לא פה עושה, אני הלכתי. אין פה אחד שלא לקח את זה ללב. מה, חזרת? אין לי איך לסורה הביתה. אז נסיים. טוב חברים, אז כמו שהבנתם, חזרנו לחדר של תומר ואנחנו מסיימים להקים את העמדה. השולחן מוכן ומחובר, הכיסא מוכן ומואר, וכל מה שנשאר לנו זה לשים את הציוד ההיקפי, לחבר אותו למחשב ולקרוא לתומר. אז גבי, שים לב, כמו שראינו קודם, לקחנו את זה באמת בהתחלת הסרטון, יש לנו פה ציוד היקפי של מקלדת, עכבר, אוזניות ופד. זה כמובן, כמו שאמרתי, של אליאן, זה ממחסני חשמל. בואו נפתח את זה רגע. שיש! קבל כמה ציוד גיימינג אחי, שיש כמה! קבל, קבל, מקלדת של אליאן, אוזניות של אליאן, עיכול רחוב, הזמנה לדי! יש פה עכבר של אליאן, ומשטח, וואו! וואי, זה פד יפה. בוא נחי, הוא גם איכותי, תרגיש רגע. וואו, האמת שכן. וואי. האמת שכן. יפה, אהבתי, אוקיי. וואו, וקיבלנו גם פתק, הוראות בטיחות, הערכה למתחיל. אז יש לנו משטח, מקלדת, עכבר ואוזניות, שאגב חבר'ה, בספציפית שולחן הזה יש אשכרה גם מקום לאוזניות, שזה ממש מגניב. אז אני מחבר את המקלדת, מחבר את העכבר ומחבר את האוזניות. טוב, אז קודם כל בואו נעשה איזשהו ריקאפ. הכל פה עושה אורות, שזה כמובן מס. יש לנו בעצם את הציוד של אליאן. אם אני צריך שנייה לסקר אותו ולבקר באמת ביקורת אמיתית, הפד, המשטח, ממש טוב. הוא גם גדול וגם איכותי, תופס גם את העכבר וגם את המקלדת. העכבר עם עיצוב ממש יפה. אני ממש אהבתי את הברקים. כן, כן, יש לו עיצוב טוב. המקלדת, כמו שאמרתי, גם עושה אורות, יש פה את הלוגו של אליאן וגם האוזניות. חבר'ה, סופר חשוב לי להיות רגע אותנטי ולהגיד לכם את האמת. מדובר בציוד גיימינג יחסית בסיסי, אבל במחיר כל כך טוב שנותן באמת באמת אז באמת אם להיות אמיתי זה לא ציוד הגיימינג הכי טוב, לא אוזניות, לא המקלדת, לא העכבר, אבל במחיר הזה אני חושב שזה הכי טוב שאפשר לקבל. מכבי, שמע גבי, מתאים לך גיימר? מתאים לי גיימר? רואה, תשקול להיות יוטיובר, יש מצב שתצליח. וואלה, לא יודע. תבדוק את זה. חברים, עמדת הגיימינג שלנו מוכנה, יש לנו מחשב, ומקלדת, ועכבר, ופד, ושולחן, ואוזניות, וכיסא, ואפילו גבי גבות. אז גבי, עשינו בילדאפ שלם לכל הסרטון, נקרא לתומר? נקרא לתומר. דוד. אפל משימה 32, קו נטוי 7, הגוזלים בלול ומחכים לתרנגול. אני חוזר, מחכים לתרנגול, יש אישור עבור. מה? תביא איתו אומר. שלום, מה העניינים? הכוכב העולה למסי שלנו, אתם זוכרים את מסי? מה איתך, אתה אומר, הכל בסדר? כן. אז בוא נעשה סדר, אז אתה היית בבית, את החדר שלך עוד לא ראית? לא. אתה בכלל לא יודע למה אנחנו פה? לא. יש לי שאלה, תומר, אתה גיימר, נכון? כן. מה זה אתה עושה פרצופים? אתה גיימר או לא גיימר? כן. אתה משחק משחקים? כן. תומר, אני יכול להפתיע אותך? כן. בוא. כמה הוא מתרגש, אחי. כנס, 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 כנס. שב, שב רגע, שב על הכיסא. תומר, היה לך פעם עמדה כזאת? לא. ומה אתה אומר? יפה. סיכם טוב מאוד. גבי, זה נתן לנו אחלה של סיכום. נכון. מה תמיד אמרת לי שאתה רוצה? שולחן גיימינג. ו? יש. לא, ומה עוד ביקשת? כיסא. ומה עוד? גיימינג. אני וגבי הלכנו למחסני חשמל, והרגלנו לך את כל זה. עשינו עם אבא שלך קומבינה הפתעה כדי לשים לך פה את הכל לפני שאתם עוברים לדירה החדשה, ורצינו להפתיע אותך ולשמח אותך. סתם ככה קיבל לי, כי אני בן דוד טוב, וגם גבי אחלה גבר. אתה אומר, מה יש לך להגיד לאומה ולנו, ואתה יודע מה, גם למחסני חשמל אפשר לפרגן שהם הביאו לנו את זה. תודה לעידן, שהביא לי את זה ממחסני חשמל. כלום, אתה חמוד, אני מת עליך, אתה חמוד. אני רוצה להודות להורים שלי, שהביאו אותי עד הלום. תודה שיש לי בן דוד יוטיובר שמביא לי דברים. לפני שעברת לדירה חדשה, אתה ציפית שיהיה לך דבר כזה? לא. מה היה לך בדירה הקודמת? היה לך בכלל, היה לך משהו של גיימינג? אחר אקסבוק. רק כיסא. רק כיסא? שגם אותו אני הבאתי לך. כן. אז עכשיו יש לך עמדה שלמה? כן.
כן. השתדרגת? אתה שמח? כן. תגיד כן חזק! כן. יותר חזק! כן. או, תודה רבה, אתם יודעים על זה, להוציא ממנו את זה, זה עולם ומלואו. תומר, תשמע, הצופים פה היו איתנו בכל התהליך הזה של הבנייה, אני רוצה להגיד לך שרואים אותנו בסרטון גם בונים, גם מזיעים, גם הלכנו למחסני חשמל להביא את זה, עברנו פה מלא, וכולם חיכו לרגע הזה. אני רוצה שתיתן לי מסר קטן לאומה. תעשו לי דנסר ולייק. טוב חברים, זה תומר, זאת העמדה, וזה... גבי תגיד שלום. עוד פעם, שלום חבר'ה, שלום. חברים, אני נהניתי מאוד לעשות את הסרטון הזה, תומר באמת בהתרגשות צי. כמו שאתם רואים, גם מאז הסרטון של הכדורגל הוא ילד מאוד מופנם, אבל הוא תמיד שמח להשתתף, הוא תמיד אחרי זה אומר לי תודה, והוא בא והוא מעריך, והוא משוויץ בבית ספר, נכון תומר? נכון. אז בקיצור חברים, תודה רבה לכם שצפיתם, תודה ענקית למחסני חשמל, שיתוף פעולה. אני מזכיר שכל הדברים האלה משם, אתם יכולים ללכת למצוא את זה בכל הסניפים ברחבי הארץ, או אונליין בקישורים למטה. ובקיצור, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אבל עד אז תומר? יאללה ביי.